שוליק, קוטינג, פוטינג, קוטינג. מה קיבלת? יש לי גם כזה. שני ילדים שלי, תום ועידן, הם המון שמחת חיים כל יום, ותמיד יש אקשן, ואף פעם לא משעמם. בבית זה חייב להתנהל בשותפות מלאה. ממש. אם בבוקר היא ממהרת, אז אני מכין סנדוויצ'ים ומלביש וזה, ואם אני ממהר, אז היא... זה איזושהי נקודת אור וככה החיוך הכי כנה והכי אמיתי, כשאתה יושב ונהנה אחרי יום עבודה. אני חושב שזה הסוד, לפרגן גם אחד לשני. אני מאוד מאוד מפרגן לה על המקצוע שלה ועל הבחירה שלה. ברגע שאתה שלם עם זה ומכבד את זה, אז הכל זורם. ורואה אותם משחקים ורואה ממש תמונה מושלמת שיש כל מיני רגעים כאלה של... שנותנים הרבה מאוד כוח להמשיך. אהבה יש, בטח, אי אפשר בלי. אי אפשר בלי. זה ילדה, סלע, שבמשך 20 פלוס שנה מצליחה ללכת לפי הדרישות שלי. אמא שלי היא בן אדם מאוד מיוחד, מאוד מאוד יקר לליבי. יש לה המון המון תפקידים בחיי. היא חברה הכי טובה שלי, והיא גם המאמנת, ההישגית והקשוחה והתובנית והדורשת. רצון לתת מקסימום לספורטאית, ואחר כך אחרי אימון מקסימום כאימא. בסופו של דבר, היא הבן אדם שהצליח להביא אותי לשיאים הכי גבוהים בקריירה שלי. זאת בת שלי, שאני מאוד אוהבת. בין כל האנשים שאני מכירה ושאני יכולה לקרוא חברה, עם אנסטסיה הכי מעניין. אז קודם כל, ג'ניה היא בן אדם מקסים, ויש לה מוסר עבודה ברמה מאוד מרשימה. נותנת לי את הכוח להמשיך ולשפר את הביצועים שלנו יחד, באמת מהמקום הזה שהיא פשוט מגיעה ונותנת מעצמה 100% כל אימון, והקטריון האולימפי הוא אפשרי רק ברגע שזה דואט. כלומר, זה גם כל אחת עם הבסט שלה, וגם השילוב של שתינו ביחד. ואם לא היה לי את הפרטנרית, אם לא היה לי את האפשרות באמת להגיע לדואט ברמה העולמית היום עם ג'ניה טיטלבאום, אז גם לא הייתי נוסעת לאולימפיאדה הפעם הרביעית. זה נותן המון שקט והמון ביטחון. באמת, אני מגיעה היום לאולימפיאדה עם הרבה שלווה פנימית והרבה ביטחון עם המקום שלי. ריו 2016 בשבילי זה חגיגה של ההישגים שלי, של הקריירה שלי, של הבחירות שלי, של הדבר שאני הכי אוהבת בחיים. וכל כך כיף שאפשר לרכז את כולם ביחד, להביא אותם למקום אחד של ניצחון אישי.